לכל אחד יש משהו שהוא ממש צריך. הדג צריך מים. הפרפר זה שמיים. פרח את האדמה. הלב צריך אהבה. לכל אחד יש משהו שהוא ממש צריך כדי לחיות. זמן חיים. במשך כ9 שנים אספנו במאגר הלאומי לתורמי מוח עצמות כ300,000 דגימות דם. אבל על מנת להבטיח של9 מכל 10 אנשים בישראל יימצא תורם מתאים, עלינו להוסיף למאגר הלאומי עוד כ300,000 דגימות דם. עלות בדיקת דגימה כזו 250 שקלים. בחשבון פשוט עלינו לגייס 75 מיליון שקלים. אנו רק בחצי הדרך. אסור לחכות עוד 9 שנים. את מבצע זמן חיים יש להשלים בדחיפות. ממתינים לנו כל אלה שבשבילם הזמן שווה חיים. במילים פשוטות, זמן חייהם בידינו. זה הזמן. זמן חיים.